חוץ מכמה שמיים סגורים לחופשה של אחרי השחרור, וכך גם המסעדות והברים ותצפיתניות רבות של צה"ל שסיימו את שירותן בוחרות להצטרף לפרויקט אבטחה חדש בחיפה שמנטר מפעלים, חנויות ובתים פרטיים 24 שעות ביממה ומגן עליהם מפורצים. אלי לוי הצטרף אליהן לתצפית. פה הוא זוהה, מיד. מהמוקד הזה שבלב שכונת הדר בחיפה עוקבים 24 שעות ביממה עשרות זוגות עיניים אחרי מפעלים, בתים ושאר אתרים. אנחנו מקבלים את זה בשידור חי, מבצעים קריזה, מסכלים את האירוע עוד לפני שהוא בעצם מתרחש. מסקי הטלוויזיה הגדולים שמוצבים במוקד מחוברים למצלמות, והתצפיתניות צופות על כל מהלך שקורה בשטח. הגיע האירוע בשעה 7:30 בערב, נכנס בן אדם לשטח, הוא הלך פה על החומה, אפשר לראות אותו. זו מערכת האבטחה החדשנית שמחליפה את עמדת השמירה המסורתית עם השומר בשער. באותו רגע אני מבצעת קריזה, בקו השני מדווחים למשטרה והסיור האזורי. אני מזהה את האירוע גם במפה שלנו שמטריע לי בדיוק איפה הוא נמצא, ככה אני יודעת להכווין את הכוחות בדיוק לנקודה המתאימה. באמת עניין של שניות עד שהם הגיעו לשם. מדובר בעבודה שדומה באופן מדויק לזו של התצפיתניות בצה"ל. התצפיתניות על אזרחי ויתרו על טיול של אחרי צבא וגם על החלט כדי לעשות את המשימה הפעם על אזרחי. אתם מכירות את כל העסקים על בוריים, יודעות איך לכוון כוחות קרקע, משטרה, סיור לנקודה בזמן אירוע אמת. להירנות ולדריכות שלהן מול המסקים יש חשיבות רבה בכל שנייה מסביב לשעון. על אחת כמה וכמה בימי הסגר, כשמספר הפריצות עולה בכל לילה. חדשות 13, כאן מוקד תמנון. וגם זה קרה במהלך הצילומים במוקד בחיפה. תצפיתנית מזהה לפתע את צלם חדשות 13, אמיר צעידי, נכנס עם מצלמה וציוד לבית עסק גדול בשפלה, שנפרץ לאחרונה. חוליה של ארבעה אנשים שנכנסו לתוך המתחם. מהרגע שהמצלמה זיהתה אותם, תוך מספר שניות, יש הודעה בקריזה, שזה שטח פרטי ומתבקשים לעזוב מיידית. תוך שבועות אחדים נתפסו על ידי מערכת ההבטחה החדשה עשרות חשודים במעשי שוד וסוכלו גנבות של סחורה וכסף בסכומים של מיליוני שקלים ברחבי הארץ. הודות לעובדה שמדובר במערכת וידאו שעובדת בעזרת האינטרנט, יוכלו התצפיתניות הישראליות כבר בקרוב להבטח גם בתי עסק ובנייני מגורים גם בחול, והכל מהמוקד הקטן שבחיפה.